רבותיי, יש מלחמה בישראל. גם בירושלים שומעים בומבות כל הזמן, לא רק בדרום, גם במרכז. עכשיו יצא פסק של גדוי לישראל שמחר כל הישיבות, אין בין הזמנים, כולם מתגייסים ומתחילים את הזמן ביום שני. לא יהיה בין הזמנים בגלל שגדוי לישראל אמרו שתוירה מגנו ומצלו, התורה מגינה ומצילה. ואנחנו נתכנס לעולם הישיבות ונגיד תהילים להצלחת החיילים ולהצלחת המערכה, שבעזרת השם המלחמה הזאת תמוטט, ההתקפה שאנחנו ניתן כנגד, על ידי סייעתא דשמיא של לימוד התורה ועל ידי סייעתא דשמיא של התהילים שיגידו בישיבות בעזרת השם. זה יעזור לחיילים להילחם נגד החמאס ולמוטט את שלטון החמאס בעזרת השם בעזה. למוטט אותו. פשוט לגרום לעזה להיות רובע הדחיה, כמו שנסראללה מחקו לו את הכל, ככה גם עכשיו בעזרת השם ימחקו לחמאס את הכל בעזה, למוטט את שלטון החמאס. והכל יהיה רק בעזרתכם בחורי הישיבות, שאתם תלמדו תוירה ותגידו תהילים להצלחת המערכה ולרפואת הנפגעים והפצועים, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יעזור שיהיה סייעתא דשמיא גדולה.